נזק כלכלי נגרם. אנחנו רואים את שער השקל נחלש, את הדולר מתחזק. שאת השאלה, מבחינתך, מה המחיר שראוי לשלם? האם נגיד בדולר 4, כן? 4 שקלים לדולר. אתה מבחינתך זה סבבה, אנחנו ממשיכים הלאה. או שבדולר 4 אתה אומר, אוקיי, אולי נעצור, אולי זה לא שווה את זה. קודם כל, הכלכלה הישראלית חזקה, והיא תתגבר גם על הדבר הנורא הזה של ה-BDS הפנימי הזה שקורה כאן. תראה, לך אני לא צריך לספר, אתה מבין אפילו, אני מניח, יותר ממני בתחום הזה. כלכלה זה דבר שמבוסס ציפיות. כן. עכשיו, אני אגלה לך סוד. את אף אחד בשום בית השקעות לא מעניין האם אנחנו בהרכב הוועדה לבחירת שופטים נעשה כך או כך או כך. אתה יודע מה מעניין אותם? כשהם שומעים ראשי ממשלה לשעבר קוראים למרי אזרחי, כשהם רואים הצתות של חסימות כבישים ושריפות בנתיב המרכזי, נתיב התנועה המרכזי במדינת ישראל, כשהם שומעים אנשים חסרי אחריות אומרים שהם יוציאו מכאן את הכסף. זה מטריד אותם. ובצדק. יכול להיות שגם מטריד אותם שהם רואים שורה של כלכלנים, פחות או יותר כל הכלכלנים בישראל, פלוס בעולם, זוכה פרס נובל, פלוס נגידים ונגידות לשעבר, שאומרים, חבר'ה, תקשיבו, אתם גורמים נזק לכלכלה, זה לא כולם שמאלנים. יש פה אנשים שעבדו מאוד מאוד קרוב עם נתניהו, כולל הנגיד לשעבר פרנקל, שנתניהו רצה למנות שוב. הדבר הזה התחיל באמת מקבוצה של אנשים שהתחילה להניע את הדבר הזה. נניח שאני זורם מכם. ויצרה את הציפייה. עכשיו אני שואל אותך שאלה. באיזה מדינה אתה רוצה לחיות? אתה רוצה לחיות בדמוקרטיה, שבה אנשים הולכים לבחירות, בוחרים כנסת, בכנסת מתקיימים הליכי חקיקה, אגב, נשמע את האופוזיציה, כמו שראית, גם יש לי נכונות לא רק לשמוע, אלא גם לפעמים לתקן דברים שהם נכונים, ובסופו של דבר מתקבלת חקיקה, או שאנחנו מתנהלים בשיטה שבה קומץ אנשים, מבעירים את המדינה, ואחר כך באים ואומרים, או אתה יודע מה, אפילו מספר מכובד של אנשים. מאות אלפי ישראלים. אני לא יודע אם זה מאות אלפים, אבל בהחלט גם עשרות אלפים זה מספר שאני מכבד. באים ומבעירים את הרחובות, ואז הם בעצם מונעים את מימוש ההחלטה הדמוקרטית. אז אתה אומר בכל מחיר. אתה רוצה להיות במקום הזה, אני חושב שהאנרכיה הזאת אסור שהיא תקרה. אני חושב שגם מי שמתנגד לרפורמה. אנשים עם גלים זה לא אנרכיסטים. אנשים עם גלים אפשר לקרוא לאנרכיסטים. זה ממש סותר את ההגדרה. אנשים שקוראים למרי אזרחי ולהוציא את הכספים שלהם מכאן. שאתם מחריבים ועושים, את מדינת ישראל. ומציירים על שלטים שפם של היטלר ודברים מהסוג הזה, אני חושב שלא יכול להיות שאנשים כאלה, אנחנו ניכנע לתכתיבים שלהם. כלומר, שגם אם הדולר יגיע ל-4, אתה ממשיך הלאה. אני לא יודע לאן הדולר יגיע ואני לא עוסק בזה. אני ממשיך בקידום הרפורמה. הרפורמה, אני מקווה שלפחות השלב הראשון שלה באמת יסתיים לפני פסח. ואני מציע שנקיים באמת דיון ענייני וויכוח לגופו של עניין. ואגב, גם ללמוד את החומר לא יזיק, לעומק. ולהבין בדיוק את הדברים. אתה אומר, הם לא למדו את החומר. ואני חושב שהרבה מהביקורות שאני שומע הן בכלל לא קשורות למה שהרפורמה הזו עושה. אנשים מאוד רציניים, נגיד לשעבר פרנקל, נגיד לשעבר פלוג. אני התרשמתי לפחות שהם באמת לא למדו את החומר לעומק, צר לי לומר את זה. אז מה, הם כולם שמאלנים? אני לא יודע, אני לא נכנס לדעות. יעקב פרנקל שמאלן? תראה, יכול להיות, אני לא יודע מה דעותיו של אדם כזה או אחר, ואני גם לא מדבר לגופו של אדם כזה או אחר, ואני יכול לגלות לך גם עוד סוד. כל ראשי מערכת הביטחון, שיש בהם אנשי ימין ואנשי שמאל, ויש בהם אנשים מצוינים ומומחים גדולים, הסבירו לנו בימי ההתנתקות שהיא תביא לנו ברכה ביטחונית ושקט ושלווה. כך חשבו אגב גם הכלכלנים שסיפרו לנו שזה יתרום המון לכלכלה, כי עכשיו השקט ישרור במדינת ישראל, וכולנו יודעים מה קרה. הבאנו על עצמנו אסון של טרור נורא, הבאנו על עצמנו מצב שאנחנו מתמודדים אותו בימים אלה ממש, ששורשיו נמצאים עוד במהלך הנורא והשגויה הוא. אז אני יכול לומר לך, גם אנשים שהם מומחים יכולים לפעמים לטעות, וזה בסדר. כולם! לא יודע אם כולם. אנחנו לא מצאנו כלכלן אחד רציני. לא, לא, לא. חיפשנו. האמן לי. לא מצאנו כלכלן בעל שם אחד שחושב שזה צעדים טובים. יש, ואני אמרתי עוד פעם, אתה צריך להפריד בין שני דברים. בין זה שאנשים אומרים שלאור כל מה שקורה כאן יכול להיות... אבל זו הייתה השאלה שלך. יכול להיות בטווח המדיני. אולי לאור מה שקורה... ולכן אני אומר, האם לאור זה אנחנו נאפשר לאנרכיסטים לנהל את המדינה? התשובה לא. אני חושב שהמדינה מתנהלת על ידי זה שאנשים הולכים לבחירות, כנסת מכריעה, ובסוף מחוקקת אחרי הליך סדור, כפי שהדברים צריכים להיות. ושם אנחנו נמצאים ושם נהיה. עכשיו אני אגיד לך גם עוד דבר אחד שגם אותו חשוב לומר. תראה, בסוף אפשר תמיד לייצר הפחדה ותבלה, ולצערי הרב הדבר הזה קורה כל הזמן. אתה תראה שכשהרפורמה הזאת תעבור, מהר מאוד, גם אלה שהיום מתנגדים לה יגידו, שמע, אתה יודע מה? היה בזה היגיון. אתה יודע למה? למה? כי אתה פתאום תראה מערכת משפט מגוונת. אתה תראה פלורליזם הרבה יותר אגב, גדול. אגב, תגיד שאמרת שקורה ב-25 שנה. שיחלחל גם למקומות אחרים. אתה פתאום תראה שגם האמון במערכות האלה גובר. אתה תראה שההתנגשות הבלתי פוסקת הזאת שקיימת היום,
תתמתן באופן משמעותי, ואני חושב שהדברים האלה הם חשובים מאוד.